מה, הולכים לכנס של רג'ואן? לא, זה שין. כספן. מי רואה אספו בחור הזה, מי? פחד אלוקים. כן, איפה נמצא מטבח כשר פה? אולי ניפול על המשפחה של ריטה. מה? יודעים כמה קרינה יש פה? זה אתה מהמוסד. ממש, לא בושה, גם אנחנו היינו במוסד תקופה. תגיד, שושו, עד כאן הבאת אותנו? בחודשיים תוכן תצפיות. משעמם טילים, אז רואה כמה פרקים בטאבלט. קור לא קור, לא מפספס הספור. תסלם על הטאבלט. מפנקים במוסד, אה? ממש. זה מאות. אשתי עשתה טריפל וקיבלנו מתנה טאבלט. מה, אתה מסטאבלט? גם קיבלנו אפליקציית עוד VOD עם כל התוכניות, מתנה. מה זאת האפליקציה הזאת? מה? עוד פיצוץ מסתורי באיראן. מצטרפים לטריפל שבמבצע רק ב-329 שקלים לחודש ומקבלים טאבלט של סמסונג מתנה בהחזר חודשי קבוע ל-36 חודשים עם כל התוכניות להצטרפות כוכבית 6900. איך סכומני.